הספר הראשון מחמשת הספרים בסימנה טבע, מתחילים בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ואמר אלוהים יהיה יום ויהי יום, וכן על זה הדרך. עוד פסוקים ועוד פסוקים שמדברים מבריאת העולם על ידי הבורא יתברך שמו ויתעלה, שברא עולמו בשישה ימים ונח בשביעי, וכל העולם הוא ברא בעשרה מאמרות, וברוח פיו כל צבעה. כל העולם כולו נברא בדיבור, עשר דיבורים, עשר מאמרות של הבורא יתברך. גדול אדוננו ורב כוח ולתבונתו אין מספר. אנחנו מדברים מהבורא, אבל אנחנו שוכחים שאין לנו שום השגה בבורא. הרי אתה לא יכול להשיג את הבריאה, אז אתה רוצה להשיג את הבורא. אחד מהנבראים אין לנו כוח לקלוט ולהשיג את החוכמה, את הגוף שלנו, להשיג את כל החוכמה שנמצאת בתוכו. אין לנו. והבורא יתברך פעל ויצר וברא ועשה. כמה אדם צריך להיות קשור למי שאמר והיה העולם באמונת אומן. אבותיי, בלי אמונה אין תורה. בלי אמונה אין מצוות. בלי אמונה אין בן אדם לחברו. בלי אמונה אין בן אדם למקום. בלי אמונה אין משענת, אין כלום. אדם ללא אמונה זה כמו ספינה בלב ים, בלי מפרשים, בלי כלום. שכולם יודעים מה יהיה סופה. ודאי לעבדון.